שלום לכולם, אני נראה לכם קסם מתמטי, איך להרשים את המורה למתמטיקה שלך. אוקיי, אז דבר ראשון אנחנו נגיד למורה לבחור מספר בין 4 ספרות, אבל לפני כן אנחנו נבחור מספר בין 4 ספרות. אוקיי, אז נגיד שעשיתי ככה, עכשיו אני מבקש ממנו לאחר המספר שכתבנו בין 4 ספרות לרשום למטה את המספר שלו בין 4 ספרות. אז למשל נגיד רושם 6543, אנחנו נרשום שוב פעם מספר, למשל כל מיני מספרים. אוקיי, ואחרי זה אנחנו נבקש ממנו שוב פעם לרשום מספר בין 4 ספרות, אז בואו נגיד שהוא רשם 1, 2, 3, 4, אז אנחנו נעשה ככה נגיד ו5. יאללה. אוקיי, לאחר שהמתנדב רשם שתי מספרים, שתי רשימת מספרים, ואנחנו רשמנו 3, אנחנו ניגש למחשבון ונחבר 0, 7, 7, 9 ועוד 6, 5, 4, 3 ועוד 3, 4, 5, 6 ועוד 1, 2, 3, 4 ועוד 8, 7, 6, 5 שווה 20,777. אוקיי, אז תראו, אין פה שום עריכה או משהו, אני פשוט יורד עם זה למטה ואני רשמתי כבר את התוצאה לפני. זה אמיתי לגמרי, ועכשיו אני אסביר איך עושים את זה. אוקיי. אז בעצם אני בחרתי את המספר 20,777 ושמרתי אותו למטה. אז אתם בעצם רושמים את המספר על דף או על נייר ומביאים אותו למורה, או שמים אותו במקום שכל הזמן העיניים עליו. 20,777, זה לא משנה איזה מספר, אבל זה חייב להיות 20,000, 20,001, 20,002, זה עד 30. אוקיי. עכשיו אנחנו ניקח את 4 ספרות הראשונות ופשוט נרשום אותם. אז 077, ובספרה האחרונה אנחנו נוסיף לה 2, זאת אומרת 7, 8, 9. אוקיי. לאחר שהוספנו את 9, אנחנו נגיד למתנדב או למורה לרשום פה את המספר לאחר המספר שרשמנו. בואו נגיד שהוא רשם 7, 6, 5, 4. אז אנחנו צריכים להשלים, למשל 7 ועוד 2 יישווה 9. אנחנו צריכים להשלים כל מספר שיגיע ל9. אז 7, 8, 9, חסר 2, ל6 חסר 3, ל5 חסר 4, ול4 חסר 5. ואנחנו נבקש ממנו שוב פעם לרשום מספר. נגיד שהוא רשם את המספר הזה. אנחנו נשלים שוב פעם. 7, 2, 3, 4, 5. ולאחר מכן ניגש שוב פעם למחשבון ונעשה 0, 7, 7, 9 ועוד 7, 6, 5, 4 ועוד 2, 3, 4, 5 ועוד 7, 6, 5, 4 ועוד 2, 3, 4, 5. נעשה שווה, יוצא לנו 20,777. ולאחר מכן, אחר שהוא בדק במחשבון, אנחנו פשוט מראים לו מה כתוב בפתק, בדף, בנייר, ותרשמו לנו איך הוא הגיב בתגובות. אז אל תשכחו להירשם לערוץ, לתת לייק, לשתף. תודה רבה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא. לסרטון הקודם, לחצו כאן, לסרטון לא נורמלי, לחצו כאן וירשמו לערוץ. תודה רבה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא.